דלת חשבן, יום הזיכרון לאחד מגדולי האדמו"רים, האדמו"ר הרבי מפיצצנה. הוא נהרג על קידוש השם בשואה. דברי התורה שהוא אומר בשואה, שבאמת דברים מיוחדים ביותר שנאמרו מתוך כאב, מתוך קושי גדול, מלוקטים בספר אש קודש, דברים שלא בכל הסוגיות הנפשיות של חינוך שהדור שלנו חושב שהוא המציא אותם, כותב אותם בספר חובת התלמידים האדמו"ר מפיצצנה. הוא הניק חסידים, הוא הניק קהילה. הרב הרצוג זכר צדיק לברכה מתאר את הרגעים האחרונים של הרבי מפיצצנה. הוא עומד עם קהילתו ממה שנשאר ממנה. משפחתו נהרגו כמעט כולם. הוא אומר להם, 5 דקות לפני תאי הגזי, הוא אומר, יש דעה בגמרא, הייתה פעם, שעל חבלי משיח היא אמרה, ייתי ולא אחמיני. בתרגום, יבוא ולא יראה אותו. שהיא מסמנת לנו עם 3 חכמים שאמרו אותה, אולה רבא ורב יוחנן, בדיוק את מה שאמר הנביא מלאכי. מי יכול לעמוד באש הזאת? מי יכול לעמוד בקושי הזה? אמר להם הרבי מפיצצנה, זה היה משפט שהיה מותר להגיד פעם. פעם הייתה דעה כזאת. היום, כשאנחנו עולים על המוקד, אסור להגיד יותר, יתיב לא אחמיני? אז זה נשמע עזוי. עכשיו נגיד יתיב לא אחמיני. אמר להם, אם באים יסורים כאלה עלינו, זה ברור שנולד מזה משיח. זאת אומרת, זה ברור שהקדוש ברוך הוא בחר בדור הזה כדי להביא את המשיח. אז איך נגיד לקדוש ברוך הוא? אנחנו לא רוצים מה שאתה רוצה. האמת האישית בסוף היא מגיעה לשם. אני לא רוצה את האמת הגדולה. אני רוצה את האני שלי. אבל האני שלך בא לשרת אמת. הוא לא בא להוליד אותה. אלה שמולידים אמת הם לא נמצאים. כל העמים שהולידו את האמת של עצמם עברו מן העולם. זה מילים שהם בעצם בתמצית מסוימת נובעות מפסקה בספר אורות, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אבל זה לא איזה שבח עם הנצח. זה העם שהאמת האלוקית יצרה בו נשמה. והוא בעצם נועד לשרת בעולם את אותה אמת. ואז יכול אדם, רגע לפני שהוא מסיים את חייו, רגע לפני שקהילתו מסיימת את חייה, לומר להם, אין יותר את המשפט הזה, יתיב לא אחמיני. וכל אדם מאז, שבאיזשהו שלב, בגלל איזושהי סיבה, חמורה ככל שתהיה, יש לו איזו תחושה, יתיב לא אחמיני, יזכר בסיפור הזה. יגיד, אסור להגיד את זה. מה כן תגיד? עמד וציווה על כולם לצאת בריקוד, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. היום הדור שלנו יודע למה המשפט הזה מתחיל במילה אני. הדור שלנו לא מדלג על האני. הקדוש ברוך הוא שתל בתוכנו את המושג הזה, אם אין אני למי לי. אבל לא פחות מזה, גם את המושג שאני לעצמי, מה אני. זה ברור דק. צריך לנקות אותו, ניקוי אחרי ניקוי. חמלתי עליהם, כי אשר יחמול איש על בנו העובד אותו. כי באיש על בנו יש רגש. באיש על בנו יש אהבה. והדור שלנו מדבר על אהבה, מדבר על שמחה, מדבר על זרימת חיים. האם הוא גם מדבר על המילים עובד אותו? זה החידוש של הנביא.
במקום לכאורה הכי רגשי, שם יש תביעה, שם יש משימה. זה שיש משל של מלך ועבד, שם זה מלכתחילה ברור מי מגדיר את הפקודות ומי המבצע. אבל אנחנו בנם של הקדוש ברוך הוא, אנחנו שרים, רוקדים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. צריך לשיר, אנחנו יראים ממך. זה לא רק אהבה. הטיגנוס יסוחו קיבל משמעון הצדיק. משמעון הצדיק, יום הזיכרון שלו היה, אני חושב, אתמול או היום, לא זוכר. הוא אומר על תורה ועבודה וגמילות חסדים. מה הוא הוריש לאנטיגנוס יסוחו? אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב, על מנת לקבל פרס. תהיו כעבדים המשמשים את הרב, לפי הגרסה המקלה שלא על מנת לקבל פרס. לפי הגרסה המחמירה של הרמב״ם, על מנת שלא תקבלו פרס. אהבה כזאת נפלאה. עבדים רוצים לעשות את רצון המלך. מוסיפה המשנה. על מנת שלא לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. ביחסי אב ובנו, לכאורה, האהבה היא שולטת. הזרימה הטבעית של החיים הם שולטים. הרחמים שולטים. אבל באמת, ברור שמכוח השורשים שלנו, אנחנו הענפים מקבלים משימות. להיות מזרעם של אברהם אבינו ושרה אמנו, של יצחק אבינו ורבקה אמנו, של יעקב אבינו ורחל ולאה אמותינו, זה גם אומר מי אנחנו, וזה גם אומר משימותינו. ולכן זה חידוש עצום של הנביא מלאכי. דווקא מהמישור המשפחתי, משם להוליד את מושג המשימה. בדובר אמת בלבבו בלבד, אין משימות. יש זרימות, יש תחושות, יש חוודת, אין משימות. ברגע שאתה נדרש, בזמן אמת, בשנייה, להגיב בתגובה אמיתית כלפי המציאות, אם אתה לא חי משימות, לא תהיה שם, תעמוד מרחוק, תסתכל, תברח. זה לא יכול להיות רק הדובר אמת בלבבו. זה חייב להיות העובד אותו. זה חייב להיות מודה על האמת. נכון שהדור שלנו מחדש, שגם מודה על האמת לבד לא מספיק. ומפה נוצר הבלבול. מפה נוצר חוסר ההקשבה, כי אמא, אני כל כך חשוב, אמא ביטוי האישי כל כך חשוב, אז מה פתאום להקשיב? אומר הנביא מלאכי, אבל תזכרו, אם חבלי משיח זה תקופה, שבה הטלטלה תהיה גדולה בנפש, תצטרכו כוחות גדולים. לא תקבלו אותם רק מעצמכם. כשמבינים שחיינו ניתנים בשביל השירות הזה, אז היכולת לעמוד בקשיים שאני נתקל בהם, לעמוד באיסורים שהחיים נתקלים בהם, יכולת אחרת לגמרי. ברור שהיא לא תישאר רק ברמה השכלית, היא צריכה להיכנס למערכות הרגש, התאווה, החשק, ישרו אתכם כל הגויים כי אתם תהיו ארץ חפץ. בסוף גם אם לא יבינו איך עמדנו בניסיונות האלה ולא התפרקנו. אומר הנביא מלאכי, זה חלק ממה שהתחדש בחבלי משיח. זה סוג של איסורים שנצטרך בהם לגלות כוחות שעל פי המבט האנושי אין כוחות כאלה. ולכן ניסיתי לומר קודם שמה שנאמר בתחילת הפרק, מי יוכל לחלקל את יום בו, זה לא מסקנה. זה על פניו צילום מצב לפי התבונה האנושית. אבל אומר הנביא מלאכי, תפתחו, תראו אחרת לגמרי.